עכשיו אני צריך לחשוב כל פעם שאני הולך לפניו שהוא לא מסתכל לי על התחת. הוא לא, בדקתי. מה? זה מתפקידי כעוזר מנהל לראות איך אנשים... לאיפה הם מסתכלים. עוזר למה? אתה יודע מה זה? טוב שאתה בודק. איך בדקת? עקבתי אחרי העיניים שלו. השיטה הכי טובה. למה ידעתי שתהיה לך תשובה על זה? בסדר, מה את רוצה? ועד רבה, עכשיו אנחנו יודעים שהוא לא מסתכל. דווקא היו כאלה שהוא כן הסתכל. אז מה, רק עליי הוא לא... אל תיקח ללב. הומואים הם שטחיים, הם פחות נמשכים לאינטלקט, לאופי. וואלה. לא, כי דווקא הרזיתי, אני חושב. עדיין, מה שמושך אצלך יותר זה האופי. זה כן, זה הרבה אומרים לי את זה. אומרות לי את זה. מי מדבר עליך? כולכם מדברים עליי, כולכם. מה יש עוד לדבר, מה? כבר אמרתי לכם הכל. בסדר. אתם לא מקבלים אותי. זה לא משנה אם אני מדבר כמוכם וכמעט אין לי מבטא, ואני קורא את הספרים שלכם, והלכתי לאוניברסיטה שלכם, אתם תמיד תסתכלו עליי כאלה איזה חייזר שנכנס בתוככם ונראה כמוכם. להפך, ככל שאני יותר דומה לכם, אתם יותר מפחדים. מה זה? זה ערבי זה? אבל הוא נראה בדיוק כמוני. זה ערבי חקיין, יש לו כוחות חיקוי, זה סופר ערבי. אולי זה בדיוק מה שמפריע לנו, שאתה מנסה להיות כמונו? נכון, אתה כל יום מזמין סושי. אני אוהב סושי. בסדר, פעם, פעמיים, אבל כל יום. זה... תביא אוכל אסלי מכפר שלך. אני מרמת אביב. אז תאכל פה למטה, בחומוס. פה? חר החומוס פה. אז תעשה בבית. שאני אעשה חומוס בבית? אתה יודע כמה שעות זה לעשות חומוס? בסדר, כי במקור זה האישה שעושה את החומוס, אבל אצלך אין אישה. אבל יש לו את החבר שלו. שהוא יעשה חומוס. הוא לא יכול לאכול את כל העוגה ולהשאיר אותה שלמה. אם הוא הנשי אצלכם, אז שיעשה דברים של נשים. וגם אתה, אם אתה גבר, אז תהיה... יהיה מה? תהיה כמו גבר ערבי רגיל. כל הזמן שאתה עובד פה, אני לא שמעתי אותך אומר פעם אחת כוס עמק. אוי, שנו, אבי, זה לא אומרים. מה? למה? למה אתה לא אומר את זה? אני יכול להגיד? לא, יבגני, אתה לא יכול להגיד, הוא צריך להגיד את זה. נו, תגיד, תהיה גבר. תהיה גבר, תגיד. נו. כוס עמק. אוו.